בבקשה. צאו לדרך. עצור, יותר רומנטי. קדימה, צאו לדרך. עצור, תנו להם מחיאות כפיים לשניהם. תודה רבה לכם, הייתם מקסימים. תנו להם מחיאות כפיים לכל הרקדנים שלנו. תרדי בריקוד, כל הכבוד, כל הכבוד. מי רוצה לרחף באוויר? מי רוצה לרחף באוויר? אוקיי, בואי מטיפה, בואי. בואי, יופי מעולה. 1, 2, 9. לוס. יופי, רק מי שיושב אני בוחר אותו. רק מי שיושב אני בוחר אותו. רק מי שיושב אני בוחר אותו. הנה, מכינים את הבמה, מישהו פה הולך לרחף באוויר. בוא אתה עם הבן שלך, כן? הנה, בוא איתו, בוא איתו. ואני צריך אמא ובת, אמא ובת. אמא ובת, היא בת שלך? יאללה, בואי איתה, בואי, כן. יופי, עכשיו תקשיבו, אנחנו עושים משהו שונה קצת, תקשיבו. מה השמות? שלומי ו? לידור. מה השם? טליה, אוקיי. כן, כן. תקשיבו, אנחנו עושים משהו שונה עכשיו. רק שניכם, בסדר? אתה והבן שלך, את ואחיך, עומדים על הגבעה שם מולי, תכף אני אומר לך מה לעשות. בואו תחצו, אני אתן לכם דקה, אין בעיה. לכו תחצו, כמה בגבעה למעלה.